מה קורה חברים, ברוכים הבאים לערוץ החדש של אייג'נט בלוג וברוכים הבאים בסרטון חדש. והיום אנחנו נמשיך את עונת סרווייבל שלי. וחברים, בואו נקווה שהפעם אנחנו אולי נצליח, אבל נצליח לעשות משהו נורמלי. אתם יודעים מה, נראה לי סרטון היום נגיע לנדר, כי היום אני אוכל סוף סוף. כפי שאני סרטון שעבר, אני אפקטים על דיימונדים שהראיתי לכם, וכפי שאתם זוכרים, לא היה לי מספיק לעשות ארמור, אז לא חיכיתי לכם חבר'ה, אז מה שעשיתי, הלכתי למנהרות ועשיתי את דיימונדים, ועכשיו מספיק ליצור ארמור ושפיקס אבל לא הפעם. בא ללכת היום להמשיך לחקור את המצב בדיימונד שזוכרים כי נראה גם לפיד שנמצאת המנהרות הספיק לי, ואם נראה יש לי עכשיו לא משנה. אז מה שאנחנו עושים בסדום זה הולכים למנהרות עוד הפעם כדי להשיג את הדיימונדים האחרונים שנצטרך, וברגע שנסיים אז אני אוכל סוף לעשות לעצמי ארמור וזר, ואז אנחנו נוכל סוף לחיות כמו השירים. יאללה ביי. אוקיי אז חבר'ה, עכשיו הגעתי למנהרות, זה יהיה לבנות לא לבנות, מה אני מטומטם בונה, כאילו אני הורס פה את המנהרות, אז נראה לי כבר אני אעשה לך מרגע שאני אתן את הדיימונדים הבאים. אני לא בטוח נראה לכם, אני אמצא דיימונדים תוך שנייה כי אני מלך הדיימונדים. הדיימונדים נחפרים עמוק באדמה כדי שלא נמצא דיימונדים שנצליח להשיג טוב, עדכון מטב, אני מבטיח לכם שזה לא מתוכנן שפתיח פה סתם ככה ואני אמצא פה דיימונדים, מבטיח לכם זה לא מתוכנן. יש פה 8. אני מבטיח לכם זה לא מתוכנן שמצאתי פה דיימונדים, אני מבטיח לכם, לא עברתי לקראתי ואני מבטיח לכם, אני חדלתי בבלוק כדי לבדוק אולי אם אני אמצא פה דיימונדים, אני אחפור נגיד כאילו ככה 1, 2, 3, 4, 5, תתן לי לחטוף נורמלי כאילו ככה, ווופ אני מסתכל למעלה, אני רואה דיימונדים וזה מה שאני בדיוק מצריך, אפילו יותר, ונראה לי יש לי מספיק אפילו, כן יש לי מספיק. בוא ניצור גם האקס, אז יאללה חבר'ה בוא נעלה ואני אחזור ברגע שאני למעלה וביי. טוב אז חזרתי ליותר מהר כמו שחשבתי בגלל שאני ירידה שלי תראה אני ככה צריך הכל על זה באמת זה מספיק לי. כאילו יש פה, אני מבטיח לכם שיש לי מספיק אוכל אבל אני לא רוצה פשוט, אני לא רוצה את האוכל הזה. אני מבטיח לכם שיש לי, הנה יש לי זה, זה וזה, ואני כל כך לא צריך את זה, אבל למה שלא? באמת שאני פשוט נחמם את זה עכשיו בתמיד, ויאללה. זהו. כמו שאומרים, על הבושי. למה? אוקיי, בוא נסתכל על זה לבא, אני צריך אותם אני חושב שאני אעשה פה עכשיו 4 דקות, 3, יש לי כבר 1 מוכנים, כן, אני אעשה פה עוד איזה 4 דקות, יש לי כבר כמה מוכנים נראה לי. נשאיר את הבלוקים האלה, מה, אני מטומטם?
וזה אני לא צריך, רק זה נשים פה. שכחתי שאני יכול לשתף ככה, ויאללה, ערבתי, 1, 2, 3, נגמר. נשים את זה פה, נחזיר זה פה, לא, אותו דבר, הנה, ידעתי, אני לא יודעת לכם, אני רואה איזה חכם אני. טוב, אני גם לא זוכר איך עושים עכשיו ספר, וואו, כן, אני באתי לפני כרגע, אני זוכר. אוקיי, אני זוכר איך עושים ספר, אני רואה את הדברים של הספר. זה, אין לי בעיה, אני יכול להשיג עכשיו כל מה שבא לי. רק הספר, איך אני צריך ספר? ספר זה... אוי, רגע, ספר, איך יוצא ספר? רגע, אם לא תהיה, יש לי שם נער. לא, רגע. אם לא תהיה, יש לי שתי וילג'ים אז ללכת אליהם, כי... אני זוכר שסרטון של החבר היה לי גם שם וילג', אני זוכר את זה, היה לי שם את הוילג' של הביים הראשון, כאילו הביים שבכלים מתאמן אצלו. ואם לא תהיה, גם פה יש לי וילג' רגע, אי מלא. רגע... כן, שכחתי מוילג' זה יפה אני. בוא'נה חברים, אני ברוב שאני כאילו יפה מדי ושיחקתי יותר מדי בסרווייבל הזה, שכחתי מהווילג' שזאתי. אני רגיל ללכת לביים הרגיל, אבל מצאתי שם הנה, יש פה שוגר כזה, זה טוב, אני גם אקח את זה לבית, נראה לי, יש לי נראה לי, הנה, יש לי מאוד בזה, אני אקח להם וזה. אני אגיד לכם איך מצאתי את הדיימונדים, שעשיתי אני... הבחור שלכם פה היה לנו מלא זמן היום, והלכתי לים טיפה להתפנק עם אבא שלי, ובגלל שאיזה אישה מטורפת הזמינה לה איזה על כל החוף, ענק רק בכניסה לחוף, וכאילו כשרצינו כבר לצאת, כי הייתי כבר שם איזה שעה ומשהו, אז על הדרך היא פשוט הוציאה אותנו משם וגרמה לנו פשוט ללכת את כל הדרך ברגל, ומשם אני זוכר חצי, רגע, חכו, לפני שאני הולך, אני זוכר חותרים ספר, זה... אני צריך סוס או חמור או פרה, כי אם לא טועה פרות זה מביא לדר, ולדר קוראים לי ליצור ספרים, ולדר אין לי נראה לי, אבל אני בכל זאת לבדוק, גם ככה אני בדרך הביתה, ובדרך הביתה יש לי כל... טוב, אני רוצה לכם שנמצא איזה פרה באזור, או לא יודע מה, ביי. טוב, אני כבר... לא מצאתי פה רות, אבל כן מצאתי פה שתי למות. למות. טוב, קיצר, מצאתי למות, ומה עושים עכשיו? עכשיו פשוט עושים ככה... אני יכול לבוא... אני זוכר פעם עשיתי ככה, יש שהיה לי מספיק דיימונדים, ועשיתי יותר פשוט בלוקים של דיימונד בעולם הסבבה שלי. יש לי גם בנינטנדו למסורבל. קיצר, בנינטנדו יש לי מלא דברים טובים, כאילו העולם שלי עושים את העולם שלי שם, אני בטוח להמשיך אותם. כן! צריך לקחה עליו, צריך את זה קודם כל כדי... עכשיו, אם אני לא טועה, אני יכול רק לקחת עכשיו, צריך 4. צריך 4, ועכשיו זה נותן לי, נכון? כזה נותן... איזה חכם אני! עכשיו אני כזה דבר. צריך עוד דוח. רגע, אז יש לי שק, וזה... מה זה? לא אנצ'נטר, לא עוד אנצ'נטר. זה בלחד. אני לא בודק עכשיו כאילו ב... טוב, אז ניקח עוד זה, כדי שיהיה של האוכל כל השאר. עכשיו, תראי, אולי בעצים. אני מצטער שאתם רואים את היחם. לא, מה זה את היחם? אני בדיבור שאני חייב לשתוק לפעמים. שתיקה שווה זהב. שלי זה לא שווה זהב, זה שווה יהלומים. וואו, נכון, וגרבל יש לי, נכון? גרבל... לא. כאילו כן יש לי, אבל ראיתי שיש לי, אבל זה קצת. גרבל נכנסתי...
חושב שעכשיו נעשה כזה דבר, כי מה, יש לי פינה ענקית של תנורים, ומה, אני לא עושה איתם כלום. נכון, לא צריך אותה, את ה... צריך בערך את הכמות הזאת כדי מספיק בשביל הכל. תראה, דור מספיק בשביל כל אחד ארבע פרנסים, אני צריך לעשות כלום, וואי, אני צריך ללכת כן, זה הספיק, אבל אני צריך לקחת הכל. אז זה לא משנה, אני צריך לקחת את הכל תמיד. כמה זה? אוקיי, יש לי סטאק, ויש לי בסדר. אוקיי, אז נעשה כזה, נשאיר את זה ככה. זה לא עובד לי. אוקיי. ככה וככה, כן, זה מספיק. פאק, נכון. ככה עשיתי כאילו עכשיו... תביא, שאני אעשה את זה ככה. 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 פשוט עושה דבר הזה. ואיזה מטומטם אני, אז כאילו... סטאק, פשוט נעשה סטאק וסטאק. הנה. נגיד זה אני אעשה ככה, לא. נעשה ככה, נעביר אותך פה. אני מביך. טוב, נראה חוזר. תהיה חבר'ה, נראה לגענו למסע ולחלק שאני צריך לסוף את הדברים שלי. אין לי כוח כמה יותר וזה 1, 2, זהו. צריך את זה פה, אני צריך לשים את זה פה. עכשיו, לחלק היפה מאוד, וזה 1, וזה 2, וזה 3, וזה 4, וזה 5, וזה 6. שמספיק בדיוק. כמה דיימונד יש לי? יש לי מספיק בדיוק לאקס, זהו. יאללה חבר'ה, אני בשוק, יאו! אבל פאק, אז זה אומר שהאיירון, כאילו, לא האיירון, הארמור שיש לי כרגע, צריך לזה מתאר שיבור קטן. וככה. נראה לי מטורף. רגע, נראה לי יש לי מוכן. כן, דעתי. עושה כזה דבר, תסתכלו. אני ברעיון שלי. פשוט לוקחים כזה דבר והולכים להביא מקלות. כי זה מה שעכשיו הולך לקרות, בואו תסתכלו. אני בטריק. חבר'ה, אני פשוט לקחת לכם הרבה זמן, אני פשוט לחזור לכם ברגע שהגיע השלב שלי, וביי. חברים, אני סוף סוף הצלחתי ליצור את הארמור מדיימונד שיש לי. ונראה לי עכשיו בגלל הזמן שנגיע לנדר, אחרי 12 דקות של קשות, ואני נראה לי פשוט איתו לכם כבר את השאר תכף, אבל ברגע שעשיתי לכם קאט, כי אין לי כוח, פשוט עכשיו שתראו אותי, פשוט את השאר שעה וחצי, אז ביי, וחכו כמה דקות. תכף זה כמה שניות, וזה שעה וחצי. אוקיי, אז חבר'ה, סוף סוף פתחתי שער, טיפה יותר כפי שאתם יודעים, אבל נראה לי אני לא יחש על הנדר. גם עכשיו לי 5 לי 11 פרק הבא אני רוצה לכם פרק ממש הכל פרק הבא שנלך לתוך הנדר, ממש לתוך הנדר. אז חברים, זה היה סבבה.